שלום לצופים. לפני 3,320 שנה בקירוב, עמד עם ישראל בהר סיני וקיבל תורה. המאורע, כביכול, המפורסם ביותר שקרה אי פעם מבריאת העולם. מאורע שהשפיע על כל העולם. העולם כבר לא היה כפי שהיה קודם מאותו רגע. עמד אדם בשם משה בן עמרם ודיבר עם בורא עולם בפעם הראשונה והאחרונה בהיסטוריה. מאז ועד היום צצו בעולם מעל 80,000 דתות וכתות. וכביכול, הרי כולם טוענים שגם להם יש אמת, או שהאמת שלהם היא היחידה. שאדם שמחפש לעצמו כיוון חיים, דרך, רוצה להתבונן ולבחור לעצמו את הדרך האמיתית, דרך האמת, כדי להתקרב לבורא. בורא העולם, כביכול, אדם שהוא בר דעת, מתבונן בבריאה, הוא מבין מיד שיש לעולם הזה בורא. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, כך זה מעיד יותר על גדלות היצרן. כל אדם בר דעת שרואה כל דבר סימטרי עם תכנון, מיד מבין שמישהו קדם כאן ועשה אותו. לכן כשאדם מתבונן בבריאה, אז הוא מיד מבין, לעולם הזה יש בורא. אבל בין להבין שיש בורא לבין להבין שיש אמת, זה כבר שני כיוונים לא כל כך זהים, כן? לכן אדם שמחפש לעצמו דרך ומתבונן על רשימה של מעל 80,000 דתות וכתות, הרי אם יצטרך לבחון כל אחת ואחת מהם באופן אישי, עצמאי, הוא יצטרך לחיות כאן 7,000 שנה רק כדי לברר בסופו של דבר מה נראה הכי מתקבל על השכל האנושי. לכן השאלה היא כזאת, בדרך כלל שאדם עושה חקירה שכלית, אז הוא צריך ללכת לדת העיקרית הראשונה שהתחילה. ואז הוא מתחיל עם הראשונה, השנייה, השלישית. אם הוא יתחיל להתעסק עם כל הכתות הקטנות, אז ממילא, הוא ממילא אף פעם לא יגיע לאחת מהם שתתקבל על השכל שלו. בכל אופן, מתחילים. היהדות בערך 3,320 שנה. הנצרות קרוב ל-2,000 שנה. האסלאם קצת פחות מ-1,400 שנה. בודהיזם 2,400 שנה. זאת אומרת, אלה הדתות העיקריות שאדם מתבונן בהם, ואז הוא מתחיל לראות דבר מאוד מאוד מעניין. הדתות שבאו לאחר היהדות, דהיינו הנצרות והאסלאם, מעולם לא ניסו לטעון שהיהדות לא הייתה אמת, או שאינה אמת, להפך. הם אימצו את הדת היהודית כחלק א' בדת שלהם עצמם. למשל, הנוצרים שהתחילו לפני 2,000 שנה, בין 70 ל-300 שנה לאחר פטירתו של ישו, התחילו כל מיני followers, כל מיני ממשיכי דרכו, והתחילו בכל מיני סיפורים, מה שנקרא בימינו האבנגליונים, מרק, ג'ון, מתיו, לוק, אלה הספרים שהבסיס של הנצרות, דהיינו מה שהם קוראים הברית החדשה, והם טוענים שיש the old testament, הברית הישנה, ויש את הברית החדשה, כלומר, חלק א', חלק ב', הם מודים שזה צריך שיינתן על ידי אותו בורא, כי יש לעולם בורא אחד, ואז אם בורא העולם נתן חלק א', ממילא חלק ב' צריך להמשיך ולהתאים לחלק א' במלוא מובן המילה. וכן המוסלמים, גם הם שמביאים קוראן, וטוענים שהמלאך גבריאל נתן את הקוראן למוחמד במדבר, והוא כביכול נביא נוסף ברשימת הנביאים, אז הקוראן ברובו מדבר ומתעסק בסוגיות מתוך תורת ישראל. כלומר, השמות שלהם הם דומים לשמות של התורה, אברהם נהפך לאיברהים, יוסף ליוסוף וכו'. זאת אומרת, זה אותו המשך, מדברים על אברהם ועל שרה, על קטעים מהתורה, מצוטטים שם, כל סיפור יציאת מצרים, פרעו וכו'. זאת אומרת, אנחנו רואים שהם ממשיכים פשוט מהיכן שהיהדות, כביכול, 24 ספרי היהדות הסתיימו. אם כן, יש לנו דרך מאוד מאוד מעניינת כרגע לעשות התאמה בין הדת היהודית לבין שאר הדתות שבאו אחר כך. למשל, אם נראה שיש בחלק ב' מה שהם טוענים שגם כן יתקבל על ידי אותו בורא, אם יש בחלק ב' סתירות מהותיות לחלק א', כלומר בחלק א' בורא עולם סיפר סיפור מסוים, ואז רואים שבחלק ב' נפלו טעויות בסיפור. למשל, ניקח כמה דוגמאות. בנצרות כתוב שיעקב אבינו ירד למצרים עם 75 איש. בתורה שקדמה לנצרות ב-1300 שנה כתוב שיעקב ירד למצרים עם 70 נפש. זאת אומרת, מה קרה לאותו בורא? הרי בורא עולם הוא כל יכול, בשליטה מלאה.
רואים את היצירה המופלאה הזאת של העולם, מיליארדים של אנשים, מעל 2 מיליון סוגי בעלי חיים, העולם מתנהל בסדר מופתי, כל חוקי הטבע, אם הרי ננסה ללמוד על הטבע, מיליארד שנה לא נבין אחוז מגדלות ותחכום הטבע. זאת אומרת, אדם מתבונן, הוא מבין, כל בר דעת מבין. בכל זאת, אם בורא עולם הוא כל כך אדיר, והוא כתב חלק א' ולטענתם גם את חלק ב', לא ייתכן שהוא יטעה טעויות אנושיות. הרי בורא עולם אינו בשר ודם שהוא מוגבל וייתכן שיתאה או שיש לו בעיות או מגבלות בזיכרון. לכן, ברגע שכתוב בחלק א' 70, לעולם לא יכול להיות באף ספר מספר אחר. לאדם בר דעת לא צריך יותר, מספיק שרואים בספר שהם טוענים שגם הוא התקבל על ידי אותו בורא, טעות כל כך קריטית שהיא ממש ברמה של כיתה א' בישיבה של ילדים היום בימינו, כל ילד בכיתה א' יודע שיעקב ירד עם 70 נפש, אף ילד לא יטען שהיה יותר, זאת אומרת הטעויות שם הן ממש על גבול הבורות המוחלטת, לכן זה דוגמה אחת שמעידה שאת הספר ההוא לא יכול להיות שבורא עולם נתן. אתן דוגמה נוספת, הם מתארים שם את כל השתלשלות הדורות מדוד המלך עד יוסף הנגר. למה? כי בתורה כתוב משיח בן דוד, וכל הגאולה שתיתכן על ידי משיח, חייב שהמשיח יהיה ממשפחת דוד המלך. לכן יש כאן נקודה מעניינת, הם מתארים מעל 30 דורות מתקופת דוד המלך עד לתקופת יוסף הנגר, ואז הם מתארים סיפור שיוסף התארס עם מרים, וכבר יש קידושים ביניהם, והוא הלך וחזר כעבור כמה חודשים, ואז הוא רואה שבעצם היא כבר בהיריון, והוא לא מבין איך זה ייתכן, ואז הסיפור הזה שכביכול אלוקים בא אליה בחלום ועיבר אותה והיא עדיין בתולה, וככה בעצם מתחילה הנצרות, הברית החדשה, ואז כששואלים אותם, אני חי בארצות הברית כבר הרבה שנים, וכבר התעמתתי עם כמה כמרים, ואפילו הגענו עד לאפיפיור בזמנו, כששואלים אותם את השאלה הזאת, הם נשארים המומים. שואלים אותם, מי הייתה אמו של ישו? כולם אומרים מרים, מרים שהייתה אישה יהודיה. מי היה אבא שלו? אז הם מהססים, אומרים אלוקים. האם אלוקים הוא נכדו של דוד המלך? ייתכן שאלוקים הוא ממשפחת דוד המלך? הרי חייב שהמשיח יבוא מאבא שהוא צאצא ישיר לשושלת בית דוד. ואתם באתם וסיפרתם סיפור שבכלל אלוקים עיבר אותה. זאת אומרת, יוסף הנגר, שהוכחתם שהוא מתייחס למלכות בית דוד, כביכול על פי הסיפור שלכם, אין לו שום קשר ביולוגי לאותו ילד. ולכן הילד הזה מעולם לא יכול להיות משיח. ולכן עוד לפני שהדת הזאת התחילה, כבר בעמוד הראשון יש שם טעויות כל כך קריטיות, שאין שום צל של ספק שהדת הזאת התחילה על ידי אנשים בשר ודם. ויש שם המון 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 טעויות. לכל המעוניין יכול לצפות באימות שלי 3 שעות ביני לבין פרופסור נוצרי. שם העברתי לו מעל 50 סתירות וטעויות בברית החדשה, עד שהוא בעצמו כבר הודע, שהוא אמר את זה באנגלית אמנם, אבל הכנסת אותי לבור ואני לא יודע אם אי פעם אני אוכל לצאת ממנו, ואני אמרתי לו, הוכחתי לך שהדת שלכם היא דת אנושית שנכתבה על ידי אנשים בשר ודם, אף אחד מהם מעולם לא ראה את ישו, אנחנו מדברים בין 70 ל-300 שנה אחרי מותו, זאת אומרת אין שום קשר לאלה שכתבו את הדת לבין אותו אחד, וגם בכלל ספק אם אי פעם היה קיים, כי לפי התאריכים יש הרבה סתירות ואי הבנות, בכלל ספק אם היה אדם כזה אי פעם. זאת אומרת, יש כאן כל כך הרבה ספקות, יהיה מאוד מאוד קשה לנסות לשעבד את כל חייך לדעת שהתחילה עם כל כך הרבה סתירות וטעויות. נתבונן רגע באסלאם. המוסלמים באו וטענו שהמלאך גבריאל נתן למוחמד את הקוראן ומינה אותו להיות נביא וכו'. א', מוחמד לא ידע קרוא וכתוב, ככה שהסיפור כבר מתחיל עם סימן שאלה גדול מאוד. מכל האנשים בבריאה, בורא עולם דווקא בחר אדם שהוא אנלפבט שלא יודע קרוא וכתוב, זה קצת מוזר. בכל אופן, הוא נותן לו את הקוראן. מתבוננים רגע בקוראן ורואים בקוראן טעויות קריטיות. למשל, הם לקחו קטעים מהתורה שלנו והרחיבו עליהם את הדיבור. אחד הקטעים, הם פיתחו כביכול דו שיח בין פרעה לבין אמן. שם מדובר שפרעה ואמן ישבו ודיברו ביניהם וטיקסו עצה, שני רשעים כביכול שהם מוזכרים במקרא, ורוצים כביכול למרוד בבורא עולם, ואז יש ביניהם דו שיח. רק יש בעיה אחת קריטית, שפרעה האחרון משושלת הפרעונים מת בערך כמעט 1,000 שנה לפני אמן. אמן היה בפרס, פרעה במצרים, יש כמעט 1,000 שנה הבדל ביניהם. מעולם הם לא יכלו להיפגש.
למשל, על פי הקוראן, יש טעות שהיא ממש ברמה של כיתה א', אולי אפילו פחות. שם מתואר שאותה אימא של ישו, שכביכול היא באה בהיריון, ואנשי עירה מתפלאים, איך אישה לא נשואה, היא הרה וכו'. אז שם מתוך מהלך הסיפור, מובן על פי שיטתם, מרים, בת עמרם, לפי שיטתם, אימא של ישו, אותה מרים, היא בעצם אחותו של משה רבנו, מרים הנביאה. זאת אומרת, מרים הנביאה חיה לפני בערך 3,400 שנה, מרים, אימא של אותו ישו, חיה לפני בערך 2,000 שנה, הם בלבלו בסיפור והפכו אותה, את שני המרים, לאישה אחת. זאת אומרת, יוצא שלפי שיטתם, משה רבנו היה דוד של ישו. טעויות קריטיות, שהיום תיקח ילד קטן שרק מתחיל ללמוד תורה, כבר יגחך עליהם. והנה לנו דת שמלאה בטעויות אנוש, אפשר לדבר מעכשיו עד שבוע הבא, בטעות אחר טעות, כמובן אין לנו את הזמן עכשיו להרחיב, אבל בכל אופן אנחנו רואים שאת הדתות האלה מעולם לא יכול בורא עולם היה לתת, כי יש שם טעויות בסיסיות שאדם בקי בדת, בענייני יהדות, מעולם לא היה טועה. אם כן, יש לנו כאן נקודה מאוד מעניינת. מדוע תרחו אותם נוצרים או אותם מוסלמים להמשיך מהיכן שהיהדות המשיכה? הרי לכאורה היה יותר קל לבוא ולטעון מה שהיה עד עכשיו, הכל בלוף, הכל אבל אבלים, זה המצאות של העברים, של היהודים, באמת זה שום דבר. עכשיו התחילה הדת הראשונה, הנה עכשיו אנחנו מתחילים, היה אחד שהוא וכו' וכו', ומתחילים את הסיפור משיטתם, בלי שום קשר ליהדות, כמו שעשו כל מיני כתות אחרות. מדוע הם התעקשו לקרוא לזה חלק ב' של חלק א'? כיוון שהם ידעו שלבוא ולטעון לציבור שמעולם לא היה כזה דבר אמת, והיהודים מעולם לא קיבלו תורה בהר סיני, הרי זה לא מתקבל על השכל האנושי. כמו שאדם יבוא ויטען מעולם לא היה נפוליון, מי יקבל אותו? מעולם לא היה מגדלי אטומים, מעולם לא קרסו. מאורע שזעזע את כל העולם, לבוא ולטעון כעבור כך וכך זמן שהוא מעולם לא היה, הסיכוי לשכנע את הציבור בכזאת טענה הוא קלוש ביותר. לכן הם החליטו, בואו ניקח את מה שהיה עד עכשיו ונעשה תפנית חדה, נעשה הסבה, ניקח את אותו גיבור של הסיפור, נהפוך אותו לסן אוף גאד, בין האלוקים כביכול, ומי שלא מאמין בו לא יגאל וכו', והוא המשיח וכל זה, כן? רק מה? כדי להתחיל דת חדשה, שהיא ממשיכה את 24 ספרי היהדות, צריך להיות לא רק גאון, צריך להיות ראש ברמה של מחשב, ואפילו לא אחוז פחות מזה. למה? אתה חייב להיות בקי בעל פה בכל 24 ספרי התנך. 5 חומשי תורה ועוד 19 ספרים שהמשיכו מיהושע עד שיר השירים. כל התנך, 24 ספרים, מיליונים של אותיות ומילים וכו'. להיות בקי בכל הפרטים, בכל השתלשלות הדורות, כל התאריכים, כל האנשים, יש הרבה שמות זהים. אתה חייב לדעת את כל הפרטים, לא לשכוח, אז לא היה מחשב, הכל היה צריך להיות בתוך הזיכרון. כי אם אתה ממשיך ספר כל כך עבה, כל כך ארוך של 24 ספרים בעצם, והרי תהיה לך טעות אחת, שבמקום אחד תכתוב משהו שהוא הפוך ממה שכתוב במקור, כולם יגלו את התרמית. לכן זה בלתי אפשרי. אפילו אדם אחד שכותב סיפור בהמשכים, כל שבוע הוא כותב קטע, ואז כעבור שבוע ממשיך, ייתכן שיהיו לו טעויות. כעבור שנה הוא כבר לא יזכור מה הוא כתב בתחילת הסיפור. לכן הוא יצטרך כל פעם לחזור ולשנן מה כתבתי אז, כדי שאני לא אסתור את עצמי. ואז הסיפור ייראה מגוחך וחסר תכלית, כן? לכן הם הסתפחו. הטעות העיקרית הייתה, מצד אחד אי אפשר לבטל את מה שהיה 1,300 שנה, כל העולם מבין שיש יהודים ובתי מקדש, וניסים בבתי מקדש, ושושלת המלכויות, שאול, דוד, חזקיהו, כל המלכים המפורסמים, כל התרבות המפוארת של עם ישראל, לבוא ולבטל את זה בהינף יד זה בלתי אפשרי. לכן בוא נמשיך מהיכן שהיהודים סיימו. נטען שאחרי חורבן בית המקדש אלוקים עזב את היהודים, כועס עליהם, ועכשיו הם כביכול לא ביצעו את משימתם, ועכשיו זה הכיוון החדש. אלא כפי שאמרתי, הדבר הוא בלתי אפשרי. לכן שמתבוננים בחקירה מיד מבינים שהספרים האלה מלאים בטעויות אנוש. למשל, דוגמה נוספת, בודהיזם. לפני 2400 שנה בא אדם בשם בודה וטען שהייתה לו אהרה, ראה את האור כביכול, אור רוחני. כמה עדים היו לסיפור שלו? אף עד. כנ"ל לגבי מוחמד. בא מוחמד מהמדבר, טען שהמלאך נתן לו את הקוראן.
כמה עדים היו לסיפור שלו? אף עד. יום אחד באה מריה, מרי, מריה, כן, אותה גברת בשינוי אדרת. באה אותה מרים וטענה שאלוקים עיבר אותה בחלום. מה עיקר הטענה? אם היא לא הייתה טוענת טענה שקרית שכזו, היא הייתה מוצאת להורג. כי אישה שזנתה בבעלה, אז בימיהם היו דנים אותה למוות, כן? אז לכן, כדי להציל את נפשה, ואיכשהו לצאת מהסיפור שלמה, אז היא נאלצה להמציא סיפור. כמה עדים היו שהיה לה חלום? אפילו לא עד אחד. אף אחד לא יכול להעיד על חלום של אדם אחר. זאת אומרת, כל שלושת הדתות העיקריות האלה, מלבד היהדות, שמונות מיליארדי אנשים בעולם, הנצרות זה קרוב לשני מיליארד איש, האסלאם מיליארד וחצי, וזה מתקדם בקצב מהיר, גם בודהיזם זה מאות מיליוני אנשים וכו', אז לכן אלה, כל אלו, רואים שבעצם הם ממשיכים איזה סיפור מסוים, והסיפור הזה מתחיל על ידי סיפור של אדם אחד שלעולם לא הביא עדים. לעומתם, היהדות היא שונה לגמרי. למה? היהדות לא התחילה מסיפור של אדם אחד. אמנם משה הוא זה שכתב את התורה, אמנם משה הוא היה הנציג שמייצג את בורא עולם בפני עם ישראל, אבל כשבורא עולם שלח את משה למצרים לבשר ליהודים שהם עומדים להיגאל, משה בכלל סרב ללכת, כפי שהסיפור מופיע בתורה. הוא אמר, הם במילא לא ישמעו בקולי, כן, מי יאמין לי שאתה דיברת איתי? יחשבו שאני איזה תימוני, אולי חלילה חולה לנפש. מי יאמין שאדם בא ומספר למיליונים, אלוקים שלח אותי לגאול אתכם? אף אחד לא התייחס אליו ברצינות, אלא אם כן הוא מביא עדות מוחשית. ולכן בורא עולם, כעבור שבוע של ויכוחים עם משה רבנו, משה טען שהוא מגמגם, איך הוא ידבר בפני פרעה, אחיו אהרון מבוגר יותר, זה לא מתקבל שאח הצעיר ילך לשליחות בזמן שאחיו המבוגר יעמוד ויתבונן וכו'. כל הטענות של משה ניתחו על ידי בורא עולם, וכשאמר הם לא יאמינו לי, פה יש דבר מאוד מעניין, לכאורה בורא עולם צריך לכעוס עליו, לומר לו, אתה לא בוטח בי, דיברתי עם אברהם, מיד שמע בקולי. כל הקודמים, יצחק, יעקב, כל מה שהטלתי עליהם, מיד שמעו בקולי. אני שולח אותך לגאול את עמי, אתה מתווכח איתי. ובסופו של דבר אתה אומר, הם לא יאמינו לי. הרי אם אני שולח אותך, אתה צריך לפתוח בי שהמשימה, תצליח. מדוע אתה מערים כל כך הרבה קשיים? אנחנו רואים בתורה, למי שהתבונן בפסוקים, שלא רק שבורא עולם לא כעס עליו, אלא הוא הסכים איתו. ואיך יודעים שהסכים איתו? כי התשובה של בורא עולם למשה, שאני אעמיד אותך בפני כל העם בהר, תקבץ את כל העם סביב ההר, ואני ארד ואדבר איתך לאוזני כולם, ואחרי שישמעו אותי ואותך מדברים, וגם בך יאמינו לעולם. אז כל האנושות תדע שאתה נציג האלוקים, האחד והיחיד. וכך היה. ואז מיליוני עדים היו פשוט שומעים את משה מדבר, אמנם לא הרבה, סך הכל שני הדיברות הראשונות, נאמרו בפרסיה וכולם שמעו. כשבא בורא עולם לומר את הדיברה השלישית, פרחה נשמתה מרוב פחד. הם התחילו לזעוק למשה, שמע, אנחנו לא יכולים לשמוע את אותו בורא. האדמה רעדה, אש, אשן, כל הער לפידים, כמו שמתואר בפרשת יתרו. ביום השלישי, ביות הבור, כל שופר, סירנה חזקה, מעמד מאוד מפחיד. אמרו למשה, עלה אתה אל הער. כל מה שיאמר לך, אלוקים נשמע בקולו. ומשה עונה להם, אל תיראו, אין לכם מה לפחוד. הקדוש ברוך הוא לא בא להזיק לכם, אלא הכל כאן ניסיון, לראות אם תלכו אחריו, תשמעו בקולו וכו'. מכאן אנחנו רואים שהיהדות התחילה לעיני מיליוני אנשים. יש כאלה שיאמרו, תראה, אתה קורא סיפור מהתנך, מהתורה, ואתה כבר מניח שהסיפור הזה היה 100%. אולי מישהו שתל את המאורע הזה. אז התשובה לאותם ספקנים למיניהם היא פשוטה מאוד. אני עשיתי סרט של 4 שעות שנקרא תורה ומדע. החלק הראשון של הסרט, זה בערך 1:15, מתייחס למעמד הר סיני, להוכיח הוכחות מדעיות שכליות שלא ייתכן שלא היה מעמד הר סיני, אלא ודאי שהיה. אחד הטענות שם היא שמביאים ספר עם כל כך הרבה מצוות ומטלות, תרי"ג מצוות, 613 מצוות, כמניין האיברים והגידים בגוף, 248 איברים, 248 מצוות עשה, 365 גידים, 365 איסורים בתורה, כל גיד ואיסור מתחברים ביחד, כל איבר ומצוות עשה בתורה מתחברים ביחד, סך הכל 613 כמניין איברי וגידי הגוף.
ואז כשמביאים לאדם ספר בהפתעה עם כל כך הרבה מטלות ואומרים לו עכשיו מרגע זה והלאה אתה צריך ללכת אחרי התורה הזאת, תורה מלשון הוראה, ולשמור את כל המצוות למען יטב לך, כמו שכתוב בעשרות מקומות בתורה, למענך לא למעני, אומר בורא עולם, אתה לא עושה לי שום טובות, אני מושלם בלעדיך, מושלם מלפניך, לפני בריאת העולם, אחרי בריאת העולם, אני לא צריך ממך כלום, לא חסר לי כלום, אלא הנחתי לכם כאן ניסיון, מבחן, העולם הזה זה מבחן, פרוסדור לעולם הנצח, מי שתרח בערך שבת יאכל בשבת. הכוונה, מי שתרח בעולם הזה, הרוויח זכויות, שמע בכל הבורא, שכרו לעולם הנצח, שהנשמה תישלף מהגוף. ואז זה נדון בהרצאה אחרת שנקראת חיים אחר החיים או חיים אחר המוות. בכל אופן, יוצא כאן דבר מאוד מאוד מעניין, שהעם מקבל עכשיו תורה, הם פותחים את התורה ומתחילים לקרוא על כל מה שקרה להם בשנה האחרונה. קודם כל מתוארים שם עשרת המכות של מצרים שהם כנגד כל השכל האנושי. בסך הכל מתוארים בתורה כמאה ניסים, שכל אחד מהם קשה מאוד להבנה איך ייתכן שכל הטבע רעש וגעש וכל סדרי עולם השתנו למען, למענם על ידי אותו בורא. עכשיו, אם פרט אחד מהספר לא היה אמת, הרי כולם היו רוצים להתחמק מספר של מטלות ופקודות. דרך האדם שמחפש קיצורי דרך, חיים קלים. ברגע שמטילים על האדם משימה כביכול קשה, והוא מתבונן בספר, כל מה שעליו לעשות זה למצוא טעות אחת בספר. ברגע שמצא טעות אחת בספר, מיד הוא מבין, הספר הזה לא ניתן לבורא עולם. למשל, כתוב שם, כולכם שמעתם אותי מדבר עם אלוקים. מספיק שאחד מעם ישראל היה אומר, אני כאן עומד, ולא שמעתי אותך מדבר עם אלוקים. עמדת כאן ולא שמעתי שום קול. לא שמעתי שאלוקים אומר לך את שתי הדיברות הראשונות. מספיק שהיה אחד כזה, או שניים או עשרה וכולי, הכל היה מתבטל עוד לפני שהתחיל, כי כבר היו אומרים, אתה בדי, שיקרת, ביימת את הסיפור, נתת לנו ספר עם טעויות אנוש. בורא עולם לא בר טעות. ברגע שאתה נתן לנו ספר ויש בהם כאלה טעויות, זה באמת לא קרה לנו, כל מה שכתוב כאן, ממילא אף אחד לא יסכים לקבל לא שמירת שבת, לא כשרות וכו'. קל וחומר שהם צריכים עכשיו לזרוק את כל הפרות ששחטו, כי הכל לא כשר ולא ידעו דיני שחיטה, כל מיני דברים מסוימים שאין עכשיו כרגע את הזמן להרחיב עליהם, אבל זה דברים שאדם לא היה מסכים מעולם לקבל, אלא אם כן הוא היה עד ושמע באמת את בורא עולם, כפי שהספר מעיד. כי אף אחד לא יכול לבוא ולומר לי, אתה שמעת אותי מדבר עם אלוקים, לכן תשמע בקולי. הרי אני יודע אם שמעתי או לא. אם שמעתי, אז אני מבין שהוא צודק. אלוקים דיבר איתו ומינה אותו לומר לי מה לעשות. ואם לא שמעתי, אז הוא מלא הוא שקרן, והספר שקר, ובזה הכל נגמר. לכן אין באמצע, זה או כך או כך. מיליונים קיבלו, החשבון פשוט מאוד. כולם שמעו, אלא אם כן לא שמעו, לא היו מסכים לקבל, ולא היינו בכלל יודעים מהמושג הזה של יהדות. לא היינו יודעים שהיה קיים משה רבנו. כל הדברים שהיו פשוטים בעיני כל העולם, לא היו מתחילים אפילו בעולם. אנחנו נרחיב על כך את הדיבורים בהרצאות הבאות. תודה רבה על הקשבתכם, כל טוב.